שלום, כאן רלי ממרכז פשוט לי. אני מברכת אתכם שבחרתם לקחת פסק זמן וליישם את תרגיל השחרור למען טובתכם העליונה. מטרת התרגיל היא לשחרר עצמכם מסבל מיותר שנגרם מאדם אחר. התוצאה ביישום תרגיל זה היא הכנסה של שקט, שלווה, שחרור ופתיחת הלב להקשבה לרצון האמיתי שלכם ולמה שחשוב לכם באמת. לכן, בכל פעם שאתם מופעלים מבן זוג, ילד, הורה, חבר, קולגה, שכן או אדם זר שמעוררים בכם כעס, פחד, מאבק, עצב או כל מצוקה רגשית אחרת, עיצמו את העיניים והפנו את המודעות שלכם אל אותו אדם וחזרו בלבכם אחר 7 המשפטים בצורה מעגלית שוב ושוב עד שתרגישו הקלה ושחרור מאנרגיה חוסמת זו. רצוי לבצע תרגיל זה מיד או בסמוך למועד ההתרחשות, על מנת לא לסחוב אנרגיה מיותרת זו לאורך זמן. ובכל פעם שהמיינד שלכם יחזיר אתכם לעסוק בהתרחשות זו, עיצמו שוב את העיניים וחזרו על תרגיל זה עד לשחרור מוחלט. שנו את לשון הזכר או הנקבה בהתאם לנסיבות שלכם. אז כעת אני מזמינה אתכם לעצום את העיניים ולהעלות אל המודע שלכם את אותו אדם אשר לאחרונה גרם למצוקה רגשית כלשהי, קטנה או גדולה. ועכשיו, כשתשומת לבכם מופנית אל אותו אדם, חזרו בלבכם אחריי. אני זו אני, ואתה זה אתה. אני כאן כדי לממש את רצונותיי שלי, ואתה כאן כדי לממש את רצונותיך שלך. לי יש את המקום שלי, ולך יש את המקום שלך. תודה שבאת לעזור לי ללמוד על עצמי עכשיו. אני משוחררת להיות מי שאני, ואתה משוחרר להיות מי שאתה. אני פותחת את הלב בהודיה. תודה, תודה, תודה. הרגישו את עצמכם נוכחים, ואת לבכם נפתח לרווחה. המשיכו את דרככם כעת, מתוך הקשבה למה שנכון לכם באמת. במידת הצורך, חזרו שוב על תרגיל זה, עד לשחרור מוחלט. תודה שבחרתם לעזור לעצמכם ולשחרר את עצמכם לחופשי.